אהלן חברים, כאן מוטי מחברת ליבינג גרין, והיום אנחנו הולכים לדבר על גידול צמחי נוי במערכות הידרופוניקה. אז מה הסיבות בכלל לגידול של צמחי נוי במערכות הידרופוניקה? הראשונה כמובן, תשמע כן היא, נוי, כמו שיש לנו פה בכניסה למשרד את המערכת עם הצמחים הנהדרים שמאתרים לנו את הכניסה למשרד, ככה הרבה פעמים אנשים רוצים קיר ירוק או איזשהו מתחם שהוא ירוק ויפה. דבר שני, הצמחים האלה הם לא רק יפים, הם גם מופים. מה הכוונה? הם יודעים גם כן לתאר את האוויר. אז הרבה פעמים אנחנו שמים צמחייה מתארת אוויר במשרדים או בבתים, כדי שבאמת הצמחים האלה ידעו לקבע את המזהמים השונים שיש לנו בסביבה. סיבה נוספת זה שהרבה פעמים אנשים רוצים לגדל במערכות הידרופוניות, אבל אין להם מספיק אור. יש הרבה צמחי נוי שהם מתאימים יותר לצל, צל חלקי או צל מלא, והם אחלה פתרון לגידול והכנסה של איזושהי פינה ירוקה וריאה ירוקה לבית, ולא עם צמחי מאכל, אלא עם צמחי נוי. נותנים לנו את האפשרות החלופית הזו. אז בסרטון הזה אני רוצה גם כן לספר קצת על צמחים, על הסוגי צמחים שניתן לגדל במערכות הידרופוניקה, שהם באמת צמחי נוי. אז דבר ראשון, יש את הקולאוס הנפלא שאפשר לראות אותו פה, שהוא גם כן מוציא לנו פרחים. שימו לב שבמערכת הזו אנחנו משתמשים גם כן בתאורה מלאכותית כדי להגביר קצת ולהגדיל את הגידול, אבל בגדול עם התאורה שהייתה פה, את רוב הצמחים שיש פה גם היינו יכולים לגדל גם ככה. אז תזכרו תמיד שאם אין לכם מספיק תאורה, תמיד אפשר להוסיף תאורה. אז כמו שאמרנו, יש לנו פה את הקולאוס, יש לנו פה סינגוניום, יש לנו פה פוטוסים, יש ירקה, יש שערות שולמית שמאוד גדלות נהדר במערכות הידרופוניות, יש לנו פה בת שבע. כל הצמחים שציינתי אלה צמחים שבאמת אוהבים יחסית צל חלקי וגם כן אוהבים הרבה מים, אין להם בעיה להתמודד עם מים. אז אלה צמחים ככה שאם אתם בתחילת הדרך ורוצים לגדל צמחייה הידרופונית לנוי, אחלה צמחים להתחיל איתם. מעבר לזה, את הערכי מים במערכות שהן מיועדות יותר לצמחיית נוי, אנחנו נוהגים לגדל עם קצת פחות איסים, קצת פחות דשן ממה שהיינו מגדלים צמחי מאכל רגילים. אם נגיד היינו הולכים לכיוון ה-1800-2000 במערכות גידול למאכל, במקרה הזה אנחנו נלך לכיוון ה-1000, 1200, לא יותר מזה במים של ישראל. אותו דבר גם לגבי החומציות, אפשר קצת להעלות את החומציות מעבר למה שאנחנו מכירים, שזה סביב ה-6, 5.8, 6.2 לצמחי מאכל. פה אנחנו יכולים לגדל גם בכיוון ה-6.5, 7, והצמחים יסתדרו נהדר. אז זהו, זה היו כמה טיפים לגידול של צמחי נוי, אני מקווה שזה היה לעזר. אנחנו כמובן נמשיך ונעלה עוד סרטונים ונרחיב בנושא, וזהו, עד הסרטון הבא, שיהיה בהצלחה וגידול נעים.